חזרתם אלינו עכשיו לשיעור הפרטי שלנו והסמינר השבוע, קושי והתגברות. הבוקר איתנו דוקטור מאור פריד, הוא מנכ"ל עמותה ללמוד, להצליח, שיספר איך לוקחים צעירים מרקע קשה, וכנגד כל הסיכויים הופכים אותם לסיפורי הצלחה. ואיך לוקחים את הסיפור הזה, ומה אנחנו יכולים לאמץ לחיים שלנו, בחיים היומיומיים שלנו, בקשיים היומיומיים שלנו. הנה שיעור לחיים, מתחילים. אני נופל וכאן, נופל וכאן, נופל וכאן, כמה ערות... <חזור> <חזור> היום בתור מרצה ומדען בטכניון וב-MIT ובתור בעלים של חברת סטארט-אפ, אני מתמודד כל יום עם אתגרים שלוקחים אותי לקצה גבול היכולת שלי. אני חייב לפתור אתגרים טכנולוגיים שאיש מעולם לא פתר לפניי ולקבל החלטות בתנאים של אי ודאות מוחלטת. אבל רגע לפני שאני מגיע ממש ממש לקצה, אני נזכר בשיעור הזה שלמדתי שהשתחררתי ממעצר בתור נער, ואני יודע שגם את האתגר הזה אני הולך לנצח. כי פשוט אין לי ברירה. אלו ההורים שלי. זה האנשים הכי מדהימים שפגש יש אנשים שיקראו להם אנשים פשוטים כי אין להם בגרות ולא עשו צבא, אבל למדתי מהם יותר ממה שלמדתי גם מאלף פרופסורים שכבר זכיתי, זכיתי לעבוד איתם. ידעתי בסביבה מאוד אלימה והייתי חשוף לפשע מגיל צעיר. הייתי הילד הזה שיושב מאחורה בכיתה ולא מבין שום דבר. הילד הזה שהולך מכות בהפסקה, הילד הזה שלא הייתם רוצים שיהיה חבר של הילד שלכם. הילד הזה שהמורים אמרו לו, לא יצא ממך שום דבר. יום אחד חזרתי מבית הספר וחיכיתי רק לדבר עם מישהו כדי לפרוק איתו את כל הכאב הזה. אז חיכיתי לאבא שלי ער עד שהוא חזר לפנות בוקר מהעבודה. הוא הסתכל לי בעיניים ואמר לי מילים שלא אשכח לעולם. הוא אמר לי, תלמד כדי שלא תהיה כמוני. ואז הבנתי שלימודים זה לא רק עוד משהו חשוב ונחמד, זה בעצם המפתח לדעתי טוב יותר, למעני ולמען כל מי שאני אוהב וכל מי שאוהב אותי. לימודים מבחינתי הפכו מאותו רגע לתיקון עולם פרטי שלי ושלנו כמשפחה. אבל כמו שאתם יודעים, הלימוד זו פצצה מתקתקת. זה רק עניין של זמן, שתתפוצץ ופשוט תשרוף הכול. זה היה עוד יום שגרתי בתחילת כיתה י"ב, וחזרתי הביתה, יצאתי מבית הספר דרך השער, והפעם קיבלתי איזו מכה קלה על הכתף. הדבר הבא שאני זוכר זה אותי רוכן מעל אחד התלמידים, שכל המדרכה מסביבו מלאה בדם. הבנתי שעברתי איזה קו מאוד מאוד אדום, ופתאום נתקפתי בחרדה אמיתית שהתקווה הזאת, לטעיל טוב יותר, פשוט מתפוגגת לי מול העיניים. אז רצתי הביתה, סגרתי את הדלת ונעלתי אותה. הסתכלתי לסלון וראיתי את האחים הקטנים שלי משחקים ורואים טלו ואני התפללתי שהכל יעבור בשלום. כמה דקות לאחר מכן הבנתי שהתבדיתי. דפיקות חזקות על הדלת, והאחים שלי מתים מפחד, בורחים לחדר, סוגרים את עצמם בפנים ומסתכלים דרך איזה סדק קטן לראות מה קורה. ראיתי שהדפיקות האלה פשוט לא נפסקות, ולא נפסקות. אז התקדמתי באיטיות לכיוון הדלת והסתכלתי דרך העינית. ומה שראיתי שם מקפיא לי את הדם לגמרי. ראיתי שלושה שוטרים חמושים מכף רגל ועד ראש. ואז הם הסתכלו עליי דרך העינית הזאת, לתוך העיניים, ואמרו לי, מאור, תפתח, אנחנו יודעים שאתה שם. ואם לא תפתח, נצטרך להיכנס בכוח. האחים שלי מאחוריי, מתים מפחד, אני מסתכל עליהם, רואה אותם בוכים, ואני מחייך אליהם, ומבטיח להם שהכל יהיה בסדר. ואז אני פשוט פותח את הדלת באיטיות. הדבר הבא שאני זוכר, זה אותי יושב מול חוקרת משטרה בחדר קטן. במשך שעות ארוכות, החוקרת הזאת אומרת לי, מאור, קיבלתי עליך את כל המידע, אני יודעת על הבעיות שיש לך בבית הספר, על האלימות. המנהל כבר אמר לי הכל, המורה אמרה לי הכל, הסיפור שלך חביבי נגמר. היום אנחנו שמים לזה סוף. ותוך כדי שהיא מדברת, אני רק רואה את העתיד שלי, את תקווה לעתיד טוב יותר, פשוט הולך ונמחק לי מול העיניים. אני יכול לדמיין את אבא שלי, מהצד השני של הדלת, בוכה ומתאכזב ממני. התקווה היחידה שלו עתיד טוב יותר. אבל תוך כדי שאני חושב על זה, תוך כדי שאני שומע אותה מדברת, אני פתאום מבין שאני לא נלחם כאן רק על העתיד שלי, כי אני כבר הרמתי ידיים על העתיד שלי. אני נלחם למען ההורים שלי, אני נלחם למען המשפחה שלי, האחים שלי, ואסור לי לוותר. אז הסתכלתי עליה בחזרה, ופשוט התחננתי שתיתן לי צ'אנס אחרון. צ'אנס אחרון ואני אוכיח לה שאני לא באמת ילד רע. אני אעשה את הקוד כדי להיות התלמיד הכי טוב שאני יכול. אני חייב את זה לא למעני, אני חייב את זה למען המשפחה שלי. אחרי כמה שעות של שכנועים, פתאום המבט של הבנים קצת השתנה. בא למבט עימהי כזה פת ואז אמרה לי, מאור, תצא מפה, ואני לא רוצה לראות אותך יותר בחיים. הבן אדם שחיכה לי מחוץ לתחנת המשטרה, זה היה אבא שלי. היו לו עיניים כאלה אדומות מדמעות. וחיבקתי אותו חזק. באמת, בלי מילים, קיבלתי סוג של החלטה. החלטה באותו רגע, כי הרגשתי את כל הכוחות חוזרים אליי, את כל התקווה הזאת לתת איפה יותר, פתאום חוזרת. ואז הבטחתי לעצמי, קיבלתי החלטה על חלום שאני הולך להיות דוקטור תוך עשר שנים. לקחת בעצם את הלימודים האלו ולקחת אותם לקצה אבל הרגשתי שאני ניצב בפני אתגר חיי. כאילו אני עומד בפני איזה נהר שוצף וגועש. אני בצד אחד, והחלומות שלי דעתי טוב יותר בצד השני, אבל כשאני מסתכל לנהר, מה שאני רואה שם זה את הפחדים שלי, החרדות מלאכזב את ההורים, מלהיכשל. אבל הבנתי שאת הנהר הזה, אני פשוט חייב לחצות. אבל לא ידעתי מאיפה מתחילים. אז הגעתי הביתה ולקחתי איזה מחברת שקניתי יום לפני במבצע, פתחתי אותה בעמוד הראשון ופשוט התחלתי למלא תוכנית מלאה שלוקחת אותי מהיום עד סיום הדוק ופרקתי אותה למשימות קטנטנות, כמו לקנות עפרונות, לקנות ספרים, לעשות שיעורי בית. ולמשימות הקטנות הוא ולעצמתי גם לוח זמנים. כי אם אתם חושבים על זה, תוכנית זה כמו חלום עם לוח זמנים. ומה הייתה התוצאה? בהוליווד זה בטח היה עובד. אבל אצלי זה היה פשוט כישלון חרוץ. לא פעם, לא פעמיים, יום אחרי יום אחרי יום. הייתי מגיע לבית הספר, מסתכל על המורה מדברת ופשוט לא מבין שום דבר. היא הייתה אומרת, תפתחו בספר בעמוד הזה והזה, מנסה לעקוב אחרי מה שהיא אומרת, ולא מצליח, ולא מבין. ופשוט הייתי נהיה מתוסכל יותר מיום ליום. רק שנים אחרי זה הבנתי שקוראים לזה הפרעות קשב וריכוז חריפות. אבל בנוסף להפרעות הקשב, יש פה משהו שאני ואחיי ואחותיי מהפריפריה הסוציו-אקונומית מודדים איתו כל יום. בדידות. כשאתה ראשון מהמשפחה, כשאתה ראשון מהשכונה שעושה משהו כמו ללמוד, להוציא בגרות או ללכת לטכניון, אתה לבד במערכה. וכשאתה לבד, אין לך עם מי להתייעץ, וזה רק עוד יותר מוריד אותך. אז הבנתי שתוכנית זה לא מספיק. אז אני זוכר שהגעתי הביתה אחרי אחד הימים שהייתי סופר מתוסכל, השכבתי על המיטה ופשוט שקעתי בדיכאון. הסתכלתי על התקרה במשך שעות ארוכות. ואז אחרי כמה שניות, פתאום אני נזכר בחיוך של אימא שלי. אני נזכר בחיבוק מאבא שלי, בחוץ לתחנת המשטרה. נזכר שהוא אמר לי, תלמד כדי שלא תהיה כמוני. אני נזכר בפעם ההיא שהמורה הבטיחה לי שלא יצא ממני שום דבר, ואז אני פתאום מתמלא עוד פעם באנרגיות כאלו, במוטיבציה שהרגע איבדתי. זה לא רק אושר ושמחה, אלא ממש אש לעשייה. אז זינקתי מהמיטה, ולקחתי תמונה של אבא שלי, ושל האחים הקטנים שלי, ואפילו תמונה של דגל ישראל, ותליתי את כולם מול פינת הלמידה שלי. אפילו את התמונה של תחנת המשטרה. ואז כל פעם שהייתי יושב ללמוד, הייתי מסתכל בתמונות האלו, ופתאום הכוח היה חוזר אליי. שנייה לפני שהייתי בא להרים ידיים, לא הייתי יכול להרים ידיים יותר. פשוט הבנתי לא רק על מה, אלא למה אני נלחם. ומה הייתה התוצאה? הפעם התוצאה הייתה אחרת לגמרי. לא עשר שנים לאחר מכן, שש שנים לאחר מכן הייתי מסיים הדוקטורט הצעיר ביותר בטכניון, בגיל 24. ומשם הדרך ל-MIT, ל-8200, להרווארד, לפורבס, הייתה הרבה יותר קצרה ממה שאתם חושבים. אבל חבר'ה, סיפרתי לכם על נשקים, על כלים מאוד מאוד חשובים שאני משתמש בהם עד היום ב-MIT, בטכניון, איפה שזה לא יהיה. אבל לא סיפרתי לכם על הנשק הסודי שבלעדיו פשוט לא הייתי מצליח לעשות שום דבר. והנשק הזה הוא לא הנשק שלי, לא אני המצאתי אותו. זה הנשק של כל אחיי ואחיותיי, בני ובנות הפריפריה הסוציו-אקונומית. אבל מי שגילה את הנשק הזה לא היה אפילו מישראל. היה איש עסקים ספרדי שחי לפני כמה מאות שנים. קראו לו קורטס. וקורטס, כשהגיע מספרד לכבוש את מקסיקו, הוא לקח את כל הלוחמים שלו, אלפי לוחמים, והוריד אותם בחוף של מקסיקו. ומיד לאחר מכן, כשהוא הוריד אותם בחוף, הוא שרף את הספינות. ותוך כדי שהוא עושה את זה, הוא בעצם מעביר להם איזה מסר מאוד ברור. הוא אומר, חבר'ה, אין לכם לאן לברוח. אתם נלחמים על החיים של עצמכם, כי אתם לא יכולים פשוט להתחמק מהאי הזה, מהמקום הזה. ואז הם נלחמו כמו אריות. ואנחנו, החבר'ה מהפריפריה הסוציו-אקונומית, כמו החיילים של קורטס, אנחנו נלחמים כי פשוט אין לנו ברירה. אנחנו נלחמים למען עתיד טוב יותר, למען כל האהובים שלנו, לא רק בשביל עצמנו. וזה הנשק הסודי שלנו. המשימה שאני לקחתי לחיים שלי, האחריות שלי, זה להעביר את הכלים שאני רכשתי לאורך הדרך לכל בני נוער מרחבי הארץ. וספציפית לנערים מהפריפריה הסוציו-אקונומית ונוער בסיכון. ולכן הקמתי תוכנית ללמוד להצליח. בלימוד להצליח אנחנו מקדמים על 5,000 נערים ונערות מכל הארץ, וספציפית מהפריפריה הסוציו-אקונומית, על ידי הרצאות, סדנאות ותמיכה אונליין. הוצאתי לראות את הספר ללמוד להצליח, שמאגד את כל הכלים שאני רכשתי לאורך הדרך, מילד אלים ועד סיום הדוקטורט בטכניון, ומנגיש אותם לכל מי שרוצה, מכל גיל, שמתמודד עם כל אתגר. ואת הכלים האלו, בספר שהפך לרב-מכר, אני מעביר בכל יום לעמוד האינסטגרם, של ידי סרטונים, שבעצם מעבירים את זה לכל מי שרק צריך אבל חברים, לא באתי לדבר על עצמי, ולא באתי לדבר על ללמוד להצליח. באתי לדבר עליכם. באתי לדבר אליכם. כל אחד ואחת מכם מתמודד עם אתגר. לכל אחד ואחת מכם יש חלום שהוא רוצה להגשים. אבל חשוב לי לומר לכם שלא משנה מאיפה באתם. אם זה מהפריפריה, מהמרכז, מהצפון או מהדרום, לכל אחד ואחת מכם, בדיוק כמונו, מהפריפריה הסוציו-אקונומית, בדיוק כמו החיילים של קורטס, פשוט אין ברירה. אתם נלחמים למען משהו גדול יותר מכם. למען הילדים שלכם, המשפחה שלכם, האחים שלכם. ופשוט אסור לכם להרים ידיים. ואתם חייבים להתרכז לא רק במה אתם רוצים להגשים, אלא בלמה. כי בן אדם שיש לו את הלמה, יכול לשאת כל איך. אז חברים, כל מה שאתם צריכים לעשות הוא מאוד פשוט. אתם צריכים לסמן מטרה, להכין תוכנית, לשרוף את הספינות, ואז פשוט לקפוץ למים. אבל יש לי בקשה אחת אחרונה, ברשותכם. אחרי שאתם מגיעים לצד השני של הנהר, שאתם מגשימים את החלום שלכם, ואני בטוח שאתם תעשו את זה. אני מבקש מכם שתסתכלו אחורה. זה כל, כל אותם אנשים שנלחמים בזרמים של הנער ומנסים לעבור לצד השני. תסתכלו על הנערים בסיכון, ונערים בפריפריה הסוציו-אקונומית המדהימים של מדינת ישראל, מלא הכישרון והפוטנציאל, שאפילו לא דרכו בנהר, שלא קפצו למים. ומה שאני מבקש מכם, זה תושיטו להם יד, כי הם נלחמים את מלחמת חייהם, ופשוט אין להם ברירה. תודה רבה. (מחיאות) אתה מדהים, בן אדם. תודה רבה. אתה ממש מדהים. הם מדהימים. לא, לא. ממש. הילדים שלנו מדהימים. לא ללמוד להצליח. כל אחד זה סיפור מדהים בפני עצמו, ואנחנו נתמלאים בהשראה מהם. אפשר אותך שר חינוך? אפשר משהו כזה? כשהרגע יגיע... נראה לי הוא יהיה. נראה לי זה... אתה צריך להיות שם. אתה מהחומר הזה. אני מעריך את זה. אתה ממש מהחומר הזה. אני אזכור את זה. בן כמה אתה היום? 29. זה עולה, לכל הדרך פתוחה. לגמרי, <laughs> לא התחלת מה שנקרא, אז... תודה רבה.